שלמה בביא אתה משיח אני מאמין אני בעזרת השם נעשה ונצליח והשם עלינו ברחמה וירוויח. הערב הזה יהיה להצלחת עם ישראל. תודה מיוחדת לאגודת הסטודנטים של אוניברסיטת אריאל על האירוח ולכל העוזרים להקמת הערב. הערב יהיה גם לעילוי נשמת תורה העיקרים, אבי מורי יחיא זכריה בן עווד ואמי אורתי רומיה בן תרומיה, ולעילוי נשמת הרב חיים יעקובי בן חממה. בפרשת השבוע יש פסוק, וירא ישראל את היד הגדולה אשר עשה אדוני במצרים, ויראו העם את אדוני ויאמינו באדוני ומשה עבדו.
יש כלל גדול בעבודת השם, כלל גדול בעבודת האדם, שענייני הנפש ודרכי העבודה שווים ודומים לענייני הגוף. אם אדם רוצה לדעת ולהבין את דרכי עבודת הנפש שלו, יתבונן בענייני הגוף שגלויים לכל, ויקח עצה לדעת גם בענייני עבודת הנפש. בענייני הגוף ייתכן לעתים מחלות קטנות, אבל הסכנה גדולה וחמורה מאוד. נקב קטן בלב או סתימה קלה כלשהי הוא בסכנת נפשות ממש. גם בעבודת הנפש ייתכן שדברים קלים יביאו את האדם לחורבן ואבדון הנפש רחמנא ליצלן, ולעיתים להפך. בקטנות יכול לתקן את נפשו האבודה. התביעה של הקדוש ברוך הוא מפרעו, עד מתי מענת לענות מפניי, שלח עמי ויעבדוני, לכאורה דומה שהסיבה שפרעו להוציא את ישראל ממצרים משום חסרון אמונה שהייתה לו, שלא האמין כלל בציווי שהשם מצווה שהוא יוציא את ישראל, או מפני שלא משתלם להוציא עם שלם של עבדים שעובדים אותו חינם, ולכן לא רצה להוציאם ולשחרר אותם. התורה מגלה שהטעם הוא אחר לגמרי. עד מתי מענת לענות מפניי, שהוא לא רצה לקנע ולהשפיל את עצמו לקיים את ציווי הקדוש ברוך הוא. מזה רואים שאמונתו הייתה נכונה. כמו שאמר אדוני הצדיק ואני ועמי הרשעים, אבל סיבה קטנה, אי הרצון להיכנע בפני השם, מנעה ממנו לשלוח את ישראל. ועל זה הוא היה מוכן לקבל 10 מכות, ושכל העם שלו יסבול במשך שנה תמימה. מזה רואים שדברים קטנים מביאים לחורבן ואבדון. מה שקרוי אצלנו היום פרינציפ. כל חורבן מצרים נבע מחמת קטנות זו של אי כניעה בפני הקדוש ברוך הוא. וכי זה בושה? מילא אתה צריך להיכנע בפני מלך שהוא בדומה לך. נו, מי אמר שהוא יותר גדול? אם נשיא ארצות הברית התעקש עם נשיא רוסיה, נו, מי יותר חזק? היום אומרים שפוטין כבר יותר חזק. אבל להיכנע בפני מלכו של עולם, שאתה מקבל מכות, שהוא משנה את גדרי הטבע, שהוא מהפך לך את מצרים, כחומר ביד היוצר, שהוא הורג לך את האנשים, ואתה לא אכפת לך, העיקר לא להיכנע. היסוד הזה הוא לא ברור לנו. כי סבורים אנחנו שחסרון אמונה וכדומה הם הסיבות לכישלונות שלנו. ואיננו יודעים שאפילו אם נתחזק באמונה, אם רק לא נשים לב בדברים קטנים, לא נגיע לתכלית שאנחנו נדרשים לה. מי שמתבונן בפרשה הזו במדרשים, חייב להגיע לאמונה ולהכרה שהקדוש ברוך הוא כל יכול ואין עוד מלבדו. נס קריאת ים סוף גדול יותר מיציאת מצרים. ביציאת מצרים נאמר אצבע אלוקים, ואילו בקריאת ים סוף נאמר היד הגדולה. במצרים לקו 10 מכות ועל הים לקו 50 מכות. קריאת ים סוף הייתה כעין בריאה חדשה. כמו שאמרו חכמים זכרונם לברכה, ויוליכם בתהומות כמדבר. מה מדבר לא חסרת כלום, אף בתהומות לא חסרת כלום. היה תינוק רוצה תפוח באמצע הים. כיוון שהרהר בליבו נוטל ידו ונוטלו.
הרי שינוי הטבע ממש, בריאה חדשה, עולם חדש. תורי זהב נעשה לך הם נקודות הכסף. חכמים אומרים ביציאת מצרים נאמר נקודות הכסף. ואילו בקריאת ים סוף נאמר תורי זהב, שגדולה ביזת הים יותר מביזת מצרים. מה שבזזו ישראל את מצרים בצאתם משם, כל אחד לקח 90 חמורים מלאים כסף וזהב, זה היה כעין וכאפס לעומת ביזת הים, כל הכסף והזהב שהביאו המצרים כשהם הלכו למלחמה. קיום הבטחת הקדוש ברוך הוא שיצאו ברכוש גדול נתקיימה בביזת הים, שלקחו המצרים עמם כל האוצרות שהטמין יוסף במצרים, שבדרך זו השפיע עליהם פרעו לרדוף אחרי ישראל. צריך להיות משוגעים לרדוף אחרי ישראל אחרי שמקבלים 10 מכות, ואחרי שהם כבר נתאבו שהם יצאו משם, ופרעו בעצמו קם באמצע הלילה וצעק קומו צאו מתוך עמי, ואחרי כל זה שהם חיזק את ליבם שירדפו אחרי ישראל. עכשיו לך תשכנע את כל העם הזה שיצא ויסתכן עוד פעם לקבל עוד מכה. אז הוא היה צריך להוציא את כל האוצרות שיש לו לפתות אותם כדי שיסכימו ללכת. וכל זה היה בשביל שתתקיים ההבטחה לאברהם אבינו, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. וזה נוראות להתבונן בדרכי שמיים איך נתגלגלו הדברים, שכל אוצרות יוסף הגיעו לידי ישראל בביזת הים, כדי שתתקיים ההבטחה של הקדוש ברוך הוא, ואחר כך יצאו ברכוש גדול. לא יאומן כי יסופר. ראיתי בבן איש חי דבר נפלא. הוא אומר בפתרון של יוסף לפרעו, אז היה לו חלום עם פרות, והיה לו חלום עם שיבולים. על השיבולים הוא אמר לו שיהיו 7 שנים, שהם יהיו של רעב, ויהיו 7 שנים של סובע. על הפרות הוא לא אמר לו כלום. הוא רק אמר לו על הישנות החלום, כאילו הוא בא חלום בשתי צורות, פעם פרות, פעם שיבולים, ולא הסביר לו. אומר הבן איש חי, שהשבע פרות המלאות, זה היה כנגד 7 שנים של הסובע. ושבע הפרות הצנומות, זה היה כנגד 7 הימים מיציאת ישראל ממצרים בתו, עד שהם הגיעו המצרים לים וטבעו, וביום השביעים השאירו את כל ביזת הים שם. ואת זה לא רצה לפרש יוסף לפרעו, שזה מה שיהיה בסוף. שכל מה שהוא יאסוף יוסף במצרים, מכל הכסף של כל העולם, כל זה מוכן ומזומן, לקיים את ההבטחה, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. מלבד כל זאת, הייתה התגלות נבואה מפורשת בקריעת ים סוף, ראתה שפחה על הים מה שלא ראה חזקל בן בוזי במראה הנבואה, ועל ידי זה הגיעו ליראת שמיים, ויראו העם את השם. כשאנחנו מתבוננים בקריאת ים סוף, צריך להיכנס בקרבנו יראה ופחד מעונשי הקדוש ברוך הוא. כשרואים את גודל הנקמה שעשה הקדוש ברוך הוא במצרים, וכאילו כביכול נתאכזר על בני ישראל, שסגר עליהם את המדבר, וכאילו הבעל צפון מונע את ישראל מלברוח, כאילו העבודה זרה שלהם מונע, נכחות תחנו על הים, דווקא תלכו ותחנו מול בעל צפון, שזה העבודה זרה של מצרים, ומשום כך רדף פרעו אחריהם על הים, כי הקדוש ברוך הוא עשה שפטים באלוהיהם, ולא נשאר אלוהים במצרים, רק בעל צפון.
וזה השאיר הקדוש ברוך הוא לטעות את פרעו שיחשוב, הנה, יש אלוהים אחד שהוא לא יכול עליו. אז השם אמר שלכו ויחנו דווקא מולו, בשביל להראות שאין בו כוח, ואת העונש הם יקבלו מול האלוהים שהאמינו בו. ושם נעבדו פרעו בכל מצרים. וזאת הנקמה שעשה הקדוש ברוך הוא בפרעו. אחרי כל ההתגלות הגדולה שהייתה בקריעת ים סוף, תשמעו מה קורה. ויבואו מרתה, ולא יכלו לשתות מים ממרה כי מרים הם. וילונו העם על משה לאמור, מן נשתה? ויצעק אל אדוני, ויורהו אדוני עץ, שם שם לו חוק ומשפט, ושם ניסהו. רש"י אומר, שם ניסהו לעם, וראה את קשי עורפו, שלא נמלכו במשה בלשון יפה, ולא אמרו לו, בקש עלינו רחמים שאין מים, אלא ויילונו, התלוננו. וזה דבר נורא. איך ייתכן, אחרי אמונה גדולה כזאת שהגיעו ישראל בקריעת ים סוף, השם מנסה אותם במראה, ולכאורה מה שייך ניסיון אחרי קריעת ים סוף? אלא זה מה שאמרנו, שקטנות יכולות להזיק לאדם ולהביא אותו לאבדון, רחמנא ליצלן. מי יכול להאמין אחרי 10 מכות? מי יכול להאמין אחרי 10 מכות שהם ראו? וכל הכבוד שעשה להם השם, שהאדונים שלהם משחררים אותם ונותנים להם את הכסף שלהם ומלווים אותם ועושים כל תצדקה, והם יוצאים בכבוד ועושה להם קריעת ים סוף, 12 גזרים, כל שבט בנפרד. ואחרי כל זה, בניסיון קטן, שהשם מעכב אותם קצת עם מים, אז הם מתלוננים, הם מדברים, כאילו לא היה שום דבר מעולם, וכאילו חלילה הם הולכים למות בצמה. בשביל מה הקדוש ברוך הוא הוציא אתכם? להעמית אתכם בצמה? כששתו המצרים דם, היה הקדוש ברוך הוא יכול לתת לישראל גם לשתות דם, אבל הוא נתן להם לשתות מים, לא בשביל שימותו. אז איך זה 3 ימים לא יכולים להתאפק ולדבר בדרך ארץ ובנימוס למשה רבנו המושיע והמציל והגואל, ולפנות אליו ככה, ואילונו מנשתה? הפגנה. בקטנות אדם יכול להפסיד את הכל. במכת חושך מתו 80% מעם ישראל. למה הם מתו? המדרש אומר, כיוון שהיה להם שררות, ג'ובים במצרים, אז הם לא רצו לצאת. בכל כשמדברים, הם רצו לצאת. אבל בתוך ליבם הם לא רצו לצאת. כי הם לא רצו להפסיד את הג'ובים. לא רוצים לצאת. אז הקדוש ברוך הוא הרג אותם. אתם יודעים כמה הם היו? 12 מיליון. 80% מתו במכת חושך. ולמה במכה זו? כדי שהמצרים לא יראו שהם מתו, יגידו שהמכה פגעה גם בהם. אז שיספיקו ישראל לקבור אותם. אתם שומעים דבר כזה? 80% בגלל ג'ובים? אחרי שראו את כל המכות שהיו לכבודם, ואחרי שהם היו שעובדים במצרים, לא רוצים לצאת. מה אתם חושבים עכשיו? כמה אנשים באמת רוצים שיבוא מלך המשיח? חובה להאמין שיבוא בכל יום. כמה מצפים לו באמת? ואם הוא יפתיע פתאום? אבל יש להם ג'ובים. עכשיו הם קיבלו תפקיד. עכשיו פתחו את העסק. בדיוק עכשיו הוא בא.
לא יכול לחכות שנה, שנתיים. זה המצב שנתפסים בו בקטנות. בקטנות. אתה יכול לרצות, אתה יכול לדבר בגבוהה גבוהה, אבל בקטנות הקדוש ברוך הוא בוחן את האנשים. אז למרות ההתגלות והאמונה שהגיעו בקריאת ים סוף, ראתה שפחה על הים, מה שלא ראה יחזקאל הנביא במעשה מרכבה, עם כל זה לא הצליחו לשבור את מידת קשה עורף. וכוח הקטנות הזאת יכולה למנוע מאדם את הדברים הגדולים ביותר. וכולם נגועים במידת קשיות עורף. העקשנות היא נחלתנו. אחרי זה מה קרה? הם עשו את העגל. לעשות את העגל? מה אמר הקדוש ברוך הוא למשה? הרף ממני ואכלם, כי עם כשעורף הוא, לא בגלל העגל, לא בגלל העבירה של העגל, בגלל שהם עם כשעורף. עם כשעורף אין לו תקנה. אין תקנה למישהו כשעורף, לא יעזור, הוא לא אוהב לקבל תוכחות, אי אפשר להשפיע עליו. אז אחת דינו מוות. מה עושה משה רבנו כשהוא שומע דבר כזה? לך רד כי שיחת עמך. מה הוא עושה? לוקח את הלוחות, יורד, רואה את העם ברעו, וזורק את הלוחות. משה רבנו זורק את מעשיו של הקדוש ברוך הוא את הלוחות, שכל הבריאה נבראה בשביל התורה, אם לא בריתי יומם ולילה חוקות שמיים וארץ לא שמתי, כל התורה הזאת שהשם נתן, וכל הפרסטיג' עכשיו שיש למשה, שהוא מוריד התורה בעולם, שנבחר מכל האנושות, הוא לוקח את כל זה וזורק לעיניהם. מה היה צריך לעשות הקדוש ברוך הוא? להעניש אותו, לא? אם הקדוש ברוך הוא שולח מישהו עם מכתב, הוא לוקח את המכתב וקורע את זה, מגיע לעונש. אתה קורע את המכתב של הקדוש ברוך הוא? הוא לוקח את הלוחות. כל העולם קיים בזכות זה ושובר. אומר לו הקדוש ברוך הוא, יישר כוחך. הוא הציל את עם ישראל בשבירת הלוחות. כי הוא ידע שאם הוא לא יזעזע אותם בזעזוע כזה, אין להם תקנה. באמת מיד אחרי זה הם עשו תשובה. למה הדבר דומה? אחד נכנס למועדון, והוא רואה אנשים ונשים רוקדים בתערובת. אז הוא אומר להם, אסור. והם לגלגים עליו, בוא, בוא תרקוד, בוא, בוא. והוא רואה, זה לא עוזר. מה הוא עושה? יוצא החוצה, מביא ספר תורה, נכנס לבפנים, כולם רואים ספר תורה, מפסיקים את הריקודים. פותח את הספר תורה, לוקח את היריעות, וקורע אותם. מה אתה עושה? כולם צועקים. אז הוא אומר מה שעשיתם. קראתם את התורה. התורה אסרה. ואתם עושים מה שהתורה אוסרת. אז עשיתם בדיוק מה שעשיתם. דבר כזה מזעזע את הבן אדם, פתאום הוא תופס מה הוא עושה. משה רבנו עשה את המעשה הזה והציל את עם ישראל. אבל מה שהבנו עד כרגע, שקשיות העורף ודברים קטנים, קטנים, יכולים להמית אסון על עולם שלם. בואו תשמעו עכשיו איך מתנהג העולם ומה קורה בשמיים ובארץ. בשעה שיצאו ישראל ממצרים, פתח עוזה שר של מצרים ואמר לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם,
אתה גזרת על אומה זו שיהיו משועבדים תחת אומה שלי 400 שנה. השר עוזה הוא שרם של מצרים, והוא אומר, אתה אמרת שעם ישראל יהיו משועבדים 400 שנה לאומה שלי, למצרים. והם לא עבדו אלא 86 שנה, ועדיין לא הגיע הזמנם לצאת. אמר לו הקדוש ברוך הוא, תחזיר לו תשובה. שתק מיכאל. באותה שעה השיב הקדוש ברוך הוא ואמר לעוזה, יש לי ללמד זכות על בניי. כלום נתחייבו, אלא בשביל דבר אחד שדיבר אברהם, במה אדע כי יירשנה. ואמרתי לו, כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם. ומשנולד יצחק נעשו גרים, וכבר שלמו 400 שנה. אז הקדוש ברוך הוא אומר, הטענה שלך צודקת, אני הבטחתי שהם יהיו 400 שנה תחת האומה שלך, ואכן הם היו 400 שנה. ממתי זה התחיל? מלידתו של יצחק. מפה רואים עד כמה מגיעה מידת טובו של הקדוש ברוך הוא, שאפילו מלאכי מעלה, סנגורים של ישראל, לא משיגים את עומק המושג הזה. שהרי יצחק אבינו, כאשר היה בארץ פלישתים, נאמר בו, וילך הלוך וגדל עד כי גדל מאוד. זבל פרדותיו של יצחק, ולא כספו וזהבו של אבימלך. מהזבל של הפרדות של יצחק, היה עושר פי כמה וכמה מכל הזהב והכסף של אבימלך שהיה מלך. אז בעצם יצחק בגלות היה מאושר, לא? יש לו עושר אדיר, לאין שיעור. והוא הולך וגדל כל הזמן. והוא מרוויח פי 100 ממה שכולם מרוויחים. בכל זאת הקדוש ברוך הוא כלל את התקופה הזאת כתקופת גירות וגלות. למה? כי מידת טובו של הקדוש ברוך הוא מקיפה ועמוקה. כיוון שליצחק אבינו היה קצת אי נעימות. כתוב, ויקנאו בו פלישתים, אז זה נכלל גם במצב של תקופת ועבדום ועינו אותם. שמעתם? אדם שמקנאים בו. זה כמו גלות וגירות, וזה נחשב אפילו שהוא עשיר אדיר ומקנאים בו. זה לא נעים שמסתכלים עליך בעיניים כאלה ואחרות או מדברים עליך כך ואחרת. אז זה נחשב גלות, והשם החשיב את זה במידת טובו לגלות שהחלה מאז. לא יאומן כי יסופר. גם מלאכים וסנגורים הכי גדולים שיכולים להיות לעם ישראל, כגון מיכאל, לא יכולים היו להבין את גודל מידת טובו של הקדוש ברוך הוא להחשיב קנאה כגלות וגירות. בשעה שביקש הקדוש ברוך הוא להטביע את המצרים, תשמעו חוצפה, עומד עוזה שר של מצרים לפני הקדוש ברוך הוא ואומר לפניו, ריבונו של עולם, נקראת צדיק וישר, ואין לפניך לא עוולה ולא משוא פנים ולא מיקח שוחד. למה אתה רוצה להטביע את המצרים? כלום הם הטביעו בניי מבניך או הרגו מהם? בשביל ששעבדו בהם אתה רוצה לטבען? כבר נטלו שכרן, כל כסף וזהב שלהן. חוצפה של מלאך. מה אומר הקדוש ברוך הוא? ריבונו של עולם, אתה צדיק, אתה ישר, אתה לא עושה משוא פנים, אתה לא לוקח שוחד. מה אתה רוצה מהמצרים? מה הם? הטביעו את הילדים שלך, הם הרגו אותם, סך הכל שעבדו אותם וקיבלו כסף. לקחו את כל הכסף. על מה אתה רוצה להטביע אותם? איזה עזות מצח.
מה עם הגזרה שגזר פרעה עם בן הוא והמיתן אותו? איפה הלכה הגזרה הזאת? מה עוזה לא יודע עשר של מצרים את הדבר? איפה הציווי של כל הבן הילוד היורת השליחו? זה לא רצח היום בנורא? שחיטת ילדי ישראל לשם רחיצה בדמם כל יום, מה זה? זה בניי לא הרגו את בניך ולא הטביעו אותם? חוצפה שכזאת? איך מעיזים במצח נחושה לומר כלפי הקדוש ברוך הוא יודע האמת שלא עשו עוול? איך זה יכול להיות? אבל תקשיבו טוב טוב, זה המצב גם היום. התמונה האמיתית הזאת היא של רשעי אומות העולם. מה אתם חושבים שהם יענו ביום הדין הנורא? הממשלות שהשמידו חלק גדול מעם ישראל, עינו אותם בבתי סוהר, רבנים וצדיקים, מרביצי תורה, וסתם יהודים חפים מפשע שנשלחו לסיביר לעבודת פרך, מה יענו היטלר וחבריו עם מחשמם וזכרם והאומה הנאצית ששרפו מיליונים מאחינו בני ישראל בכבשני האש? כאשר התבע אותם שופט צדק הקדוש ברוך הוא, למה עשיתם כך? מה יאמרו הטובים שבאומות כגון United States of America, שיכלה להציל ולעזור וידעה מה קורה בכבשנים ולא עשתה מאומה? מה הם יגידו? שהם לא מנעו את הטבח היום ובמשך 6 שנים עמדו מנגד וראו את העשן שעולה בכבשנים ונשרפים בו בכל יום אלפים ורבבות? כולם ידעו את הנעשה ומלאו פיהם מים כאילו לא ידעו דבר. הם בוודאי יטענו את הטענה של עוזה, שר של מצרים. מה עשינו? מה עשינו? חוקקנו חוקים וקיימנו את החוקים שחוקקנו. היהודים עברו על החוקים שחוקקנו וזכותנו לטבוע אותם לפי החוקים. היה לנו חוקי נירנברג, היה לנו חוקי רוסיה, היה לנו חוקים, ופעלנו לפי החוקים. לא מבין מה הבעיה. מה, זה לא בסדר? מה, לעבור על החוק? אז כיוון שהיהודים עברו על החוקים שהמציאו בשבילהם במיוחד כמובן כל פעם, אז לכן הם רואים לעונש. לכן הם רואים לעונש. באותה שעה כינס הקדוש ברוך הוא כל פמליה של מעלה ואמר להם, תהיו דנים ביני לבין עוזה שר של מצרים. בתחילה הבאתי עליהם הרעב, על המצרים, ועמדתי להם את יוסף. יוסף הציל את מצרים והעולם כולו במשך 80 שנה ומלך. הכלכלן מספר אחד בעולם. 80 שנה. היום מכירים סטנלי פישר. יוסף. הוא הבין בחוכמתו ונעשו כולם עבדיו, ולבסוף באו בני כגרים למצרים ושעבדו בהם שעבוד קשה, עד שעלתה צעקתם לפני ושלחתי להם את משה ואהרון עבדיי, ואמרו למלך שלהם, כה אמר אדוני אלוהי העברים. והיו יושבים לפניו כל מלכי מזרח ומערב, והתחיל מתגאה ואמר, מי אדוני שלא הביא דורון? המתינו ואבדוק בספרים שלי אם יש אחד כזה. אני לא זוכר שהוא הביא לי דורון, מתנה פעם. יש כזה אלוהים שעוד לא הביא לי מתנה? אני לא מכיר. ולאחר שהודעתי לו את כוחי וגבורתי, שילח אותם בעל כורחו. ועכשיו רדף אחריהם להחזירם לשעבוד.
מי שעשה כזאת אינו ראוי לטבעו בים, הוא בכל חילו. השיבו כל פמליה של מעלה הדין עמך ועשה מה שאתה חפץ. אם כן, נחתם גזר דינם של המצרים על שלא הבינו. יוסף לימד אותם בחוכמתו. משה ואהרון לימדו אותם באותות ומופתים על גבם. מכל העשר מכות היה להם להתבונן. ואחרי שלא למדו כלום מכל הלקחים הללו, אין לאנשים הללו זכות קיום וראוי לטבע אותם. באותה שעה ענה עוזה ואמר, ריבונו של עולם, יודע אני שהם חייבים. פתאום הוא יודע. יודע אני שהם חייבים. הוא רואה שהקייס הלך. יודע אני. אלא שב עליהם במידת הרחמים. עכשיו הוא מבקש רחמים. באותה שעה עמד גבריאל ולקח מטבן של טיט ועמד לפני הקדוש ברוך הוא ואמר, ריבונו של עולם, אלה ששעבדו בניך שעבוד קשה כזה, תרחם עליהם? מיד חזר הקדוש ברוך הוא וישב עליהם במידת הדין וטיבע אותם בים. לכך נאמר, וירא ישראל את היד הגדולה. אף על פי שהעונש להטביע את פרעה וחילו הגיע עליהם על שלא הבינו, אבל כדי שלא יתנהג הקדוש ברוך הוא עמם במידת רחמים, באה טענת גבריאל שגם הם לא התנהגו במידת הרחמנות אלא באכזריות, לכן גם הקדוש ברוך הוא מידה כנגד מידה צריך להתנהג עמם במידת הדין הראויה בלי ויתור. מכאן למדנו דבר נוסף, שאם אדם אינו מבין, יש עליו תביעה גדולה מאוד, ומי שמבין ומתבונן להבין, אפילו רמזים קלים שהשם יתברך מראה לו ומלמדו, אשרה ואשרה חלקו, כי אני השם מלמדך להועיל. נגיע לזמננו. הקדוש ברוך הוא בשנים האחרונות מפעיל את תני הטבע, כמו שרגילים להגדיר אותם בחדשות, את תני הטבע. ארצות הברית קפואה, ממוצע של היום מינוס 25. הייתה שריפה באחד הבתים, כבאים הגיעו, רצו לחבות את האש, לא יכלו. מדוע? המים קפאו, אי אפשר לשפריץ מים. רכבת נעצרה, המנועים שלה קפאו. אתם יודעים כמה חום מייצר מנוע של רכבת? קפאו, רכבת עצרה, מנועים קפאו. מי שעומד 5 דקות בחוץ, סכנת חיים. אחד מסכן ישיש עזב את המכונית, הלך 1.5 קילומטר ברגל, עמד כבר להיכנס לבית, מת בפתח. 16 מתו עד אתמול. נו, מה עושה מדינה מעצמה? 187 מיליון איש, כמחצית מהתושבים, קצת יותר, מהתושבים של כל ארצות הברית, תקועים בבית, אין חלב, אין לחם, אין אוכל, אין לה ללכת. אם הקדוש ברוך הוא ממשיך את זה עוד כמה שבועות, באותה טמפרטורה, הם ימצאו כמאובנים. יש לו בעיה להחזיק את הקרח עוד קצת? אין לו בעיה. יש לו בעיה להעביר את אנטרטיקה לשם? זה כבר אנטרטיקה, אבל יש לו בעיה להעביר? אין לו בעיה. אז מה חוכמת האדם, ומה סגולתם, ומה כוחם, ומה עוצמתם? זה ממש מכות מצרים. זה מכות מצרים.
מה היה מכת מצרים? מכת חושך. מה זה חושך? אנשים התייבשו 3 ימים, לא יכולים לזוז, כי החושך לא היה היעדר אור, אלא היה וימש חושך, ממששים אותו כמטבע. ואנשים נתקעו בפוזה שירד עליהם החושך. הנה, אז אפשר לעשות חושך, ואפשר לעשות קרח, שלג. שלג זה רך, נעים, יפה. יוצאים לראות גליצ'ה. ופתאום אתה באמצע גליצ'ה נתעק כפו. אזרחים כפויים. הקדוש ברוך הוא מחליט שכל האומות מסביבנו לא יקבלו 10 מכות, אלא ייתנו לעצמם מכות. מסכסכתי מצרים במצרים. מצרים הורגים מצרים. סורים הורגים סורים. לובים הורגים לובים. עיראקים הורגים עיראקים. עכשיו הקדוש ברוך הוא החליט לעשות שקשוקה. עכשיו עיראקים וטורקים ואיראנים וסורים ומורדים חבית חבית. זה נקרא סטלבט. ולמען צפר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים ואת אותותיי אשר שמתי בם וידעתם כי אני השם. כל זה אני עושה בשביל שאתם ישראל תדעו שאני השם. הרי אם היו מתגבשים ביחד החצי או מיליארד איש מסביבנו שונאים, אין מסביבנו אוהדים חוץ מהדגים בים, כל מי שמסביבנו חי שונא אותנו ורוצה להרוג אותנו, בין חצי למיליארד. ובמקום לבוא עלינו הם הורגים אחד השני, מה אנחנו מצלמים? כתוב שבאחרית הימים הקדוש ברוך הוא קיימי מצרים הראינו נפלאות. אנחנו נראה יותר מעשרת המכות מה שיהיה באחרית הימים. אני לא יודע להגיד לכם אם זה הדוגמיות הראשונות, אבל אם זה ככה ימשיך, מי צריך עוד לראות מה? אף אחד לא יכול נגד הקדוש ברוך הוא. בשנים האחרונות הקדוש ברוך הוא עשה צחוק מכל העולם. באירופה הוא פתאום החליט שהר יעשן. והר התחיל להוציא עשן. ואי אפשר לעשות טיסות. ומבטלים אלפי טיסות. ומפסידים מיליארדים. כי ההר החליט לעשן. אחרי שכל הפיח נעלם, טוב, התחילו לטוס. אחרי כמה שבועות, עוד הר החליט לעשן. כנראה שהוא כיבד אותו בסיגריה. זה לא שמענו שהרים מעשנים ומפסיקים טיסות. בולענים בכל העולם, עונת הבולענים. אנשים נוסעים, כביש נפער, יורדים למטה. בניינים נבלעים. מה זה? הוריקנים בארצות הברית לפי א' ב' A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P. עכשיו איך קוראים לה לזאת של עכשיו? הלפרים. הרקולס, הרקולס. הם יודעים שזה כבר לא צחוק. נו, ומה יקרה אם יבוא מצ'יסטה? אתם לא מכירים אותו. מכל מקום, רואים שהעולם מזועזע על ידי הקדוש ברוך הוא באיתני הטבע. הרים קורסים ומוחקים כפרים. לבה פורצת ומוחקת יישובים. שריפות באוסטרליה
מאות אלפי דונמים, חודשים, לא יכולים להשתלט. חמסינים, פתאום במדינות מסוימות. שטפונות במקומות אחרים. מה זה? זה סטלבט שאין כדוגמתו. מה מכוון? אין כוחי ועוצם ידי, אין עוד מלבדו. למה הקדוש ברוך הוא סגר? למה הוא סגר על עם ישראל, הביא אותם עד לים, ולא בקע להם את הים? ונתן למצרים להתקרב, עד שלא הייתה ברירה לעם ישראל, אין לאן ללכת, חיות במדבר. יונה בורחת מהנץ, נכנסת לנקיק סלע, יוצא לקראתה נחש. לאן תלך? בחוץ הנץ, הטורף. בפנים הנחש המקיש. יונתי בחגבי הסלע. הקדוש ברוך הוא רצה, הראיני את מראייך, השמיעיני את קולך. במצרים שהיה לכם שמה לחץ, צעקתם אליי, שמעתי צעקתכם. מאז לא צעקתם לי, לא צעקתם, לא פניתם אליי, די, מסודרים, אה? יוצאים, הכל בסדר. לא, לא, אני רוצה לשמוע אתכם עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, תצעק עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, השמיעיני את קולך. סגר עליהם מכל הרוחות, עד שצעקו לשם. מה אמר הקדוש ברוך הוא למשה? מה תצעק אליי? דבר אל בני ישראל ויסעו. אתה צדיק וצדיק גוזר, תגיד להם שיסעו, ואני אבקע את הים. שיכנסו בביטחון ובמסירות נפש, ואני אפתח להם את הים. אבל זה רק עד שיגיעו מים עד נפש. כשיגיעו עד שם, אני אהפוך להם את הים ליבשה. עם ישראל, רבותיי, עבר את השיעור באמונה הכי גדול בעולם. בזכותנו, ועל הגב של המצרים, העולם למד פרק באמונה שיש אלוקים מנהיג לכל הברואים. אבל איך ייתכן שאנחנו עדיין עם קשה עורף? אחרי כל מה שעברנו, אחרי השמירה 3,300 שנה פלוס, אחרי שבכל יום ביום עומדים עלינו לחלותנו, ורק הקדוש ברוך הוא מצילנו מידם, איך אנחנו מחזירים לו עורף ולא פנים? איך אנחנו לא עושים ומצייתים למה שהתחייבנו, נעשה ונשמע? עם ישראל לא במצב טוב היום. במישור האישי, המונים חולים במחלת הסרטן. כל אדם שלישי. צרות, תאונות, התאבדויות, כל מיני מרעין בישין, רציחות, תקירות, דבר יום ביומו. מה שלא מתאים לעם היהודי, לא מתאים. חיים נחמן ביאליק, כשהודיעו לו שתפסו גנב, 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 רקד משמחה, אמר סוף סוף יש לנו גנב עברי. לא היה גנב. אבל עכשיו אנחנו דומים לאומות העולם, יש גנב עברי. איזה גנב. המאפיות של העולם יכולים ללמוד מאיתנו. כל פשע ורשע שיש בעולם, אנחנו יכולים כבר לייצא, לא לייבא. מה קרה? מה קרה? איפה העם הנבחר? איפה הסגולה? אבל כיוון שמחוברים לתרבות הגויים יום יום ויונקים מהם, ודאי שמשתנים. עם ישראל שישבו במצרים עבדו עבודה זרה כמותם. הסביבה משנה את האדם. טבעו של האדם לנטות אחר הסובבים אותו. מעטים זה אנשים שהם יכולים להיות בדלים מאחרים
ומנהיגים את עצמם ואולי גם אחרים, בודדים. רוב האנשים נוטים לקבל דעת אחרים ולהתפשר. לא הרבה יכולים לעמוד בלחץ. עיין ערך ביבי. מדבר גבוהה גבוהה כבר שלוש פעמים, שלוש קדנציות. שהוא יוריד את הקורים של איראן. נו, כמה קדנציות עוד צריך לחכות שתקיים את מה שאמרת? זה טוב או לא טוב? שאלה אחרת, אבל אתה אמרת לו. למה אתה כל פעם מתקפל? בגלל לחץ? הוא עומד לחתום הסכם. מבחינתו הוא מוכן לחתום היום. והוא יפתיע בסוף. אף אחד לא יודע לעמוד בלחץ. אין עמוד שדרה. לא לעם ולא למנהיגים. אין עמוד שדרה. תסתכלו, אני למדתי פרק נפלא בתקופה האחרונה. כל מי שמרד בארצות הברית, ארצות הברית מתכופפת בפניו ונכנעת. ומעריכה אותו. כל מי ששומע להם, משתמשים בו כמו טישו. חמינאי ואחמד ניג'אד זלזלו באמריקאים. נתקבל אחר כבוד, אחמד ניג'אד, באום, פעמיים, מחיאות כפיים. מוות לאמריקאים, הוא צעק. לא עושים לו כלום. חמינאי אומר, לא יעזור כלום, אנחנו נמשיך לפתח גרעין, זו זכותנו וכו'. לא עושים כלום. מחפשים לרדת מהעץ, קוראים להסכם שאין בו כלום, הסכם ג'נבה א', וכאילו יהיה בסדר. סוריה, אסד לא נכנע, אובמה אמר צריך להוריד את אסד, הוא לא יכול להישאר בשלטון, והוא כבר שלוש שנים תובע, תובע, תובע. והאמריקאים ששומרים על העולם, אומרים לו, תשמע, כל זמן שזה קונבנציונלי, אין לנו בעיות, רק לא כימי, בסדר? כי זה מגעיל, לא יפה, זה לא מצטלם טוב. אבל אם זה קונבנציונלי, פגזים, טילים על ילדים, בכפרים, בכל, עריפת ראשים, הכל נחמד. וגם יש שיחות בשושו איתו. כי מעדיפים שהוא יישאר ואלקאידה לא תעלה. צפון קוריאה מורדת בארצות הברית, מצפצפת עליה, שולחת טילים עד אליה כמעט, ושום דבר. גיאורגיה הייתה ידידה ובת ברית של ארצות הברית, והיא אמרה לה ללכת במהלכים שהנחתה אותם, וכשפוטין החליט לפגוע בגיאורגיה, אין אמריקאים, הם עסוקים. ישראל צריכה לעמוד מול כל האיומים שמסביב שנאמרים בבירור, ואומרים לנו עוד תוותרו, עוד, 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 עד כביש 6. תנו להם עד כביש 6. אחר כך תעשו כביש 7. איפה? לא משנה. היום אפשר לעשות איים על הים, תוכלו להתפשט שמאלה. מה זה החוצפה הזאת? הוא במבה. שהיה בסדרות, אמר שהוא לא היה מוכן לקבל שני טילים, והוא לא היה שותק. אז איך אתה מאפשר שירו עלינו כל הזמן, ושיהיה איומים כאלה ואחרים, והם מתחמשים בנשק ששובר שוויון וכו'. איך אתה מסכים?
כי אובמה לא דואג לנו, הוא דואג לעצמו, לגמור את הקדנציה עם הישגים כלשהם, שיכתב שמשהו הוא עשה. אין לנו ידידים בעולם. יש לנו רק הקדוש ברוך הוא. אבל בינתיים אנחנו לא פונים אליו, אז הוא נותן לנו לסבול. ברגע שנחליט לצעוק אליו ונבין שזהו, כי עת צרה היא ליעקב וממנה יבשע, וזה יהיה כשכל אומות העולם בגוג ומגוג, שזה לא הרבה זמן, יבואו על ישראל, כמו שמאיימים האירופאים לפגוע בהתנחלויות, כמו שהממסד האקדמי העולמי אומר להחרים את ישראל ואת האקדמיה פה וכל מיני דברים, כמו שכל מה שקורה ושמונעים כרגע את הברית מילה ואת את השחיטה באירופה וכו', הכל זה אנטישמיות במסווה של חוקים. גם בנירלמנג היו חוקים, וזה מה שהם יטענו לקדוש ברוך הוא. מה אתה רוצה, ריבונו של עולם? יש לנו טענת עוזה. אנחנו רצענו? אנחנו טיבענו? זה חוקים. פרעו קבע, כל הבן הילוד היו רוצה, זה חוקים. הוא לא עבר על החוק, הוא קיים את החוק. מה, הוא יוציא חוק ולא יקיים? גם היטלר עם השמו אמר חוק. הוא אמר, אני מכבד את הדיברה, לא תרצח. אבל שם מדובר על אדם. יהודים זה לא אדם. חוקים. בעיה לעשות חוקים? חוקים בל ידעו. אז במצב הזה שאנחנו נמצאים כרגע, אנחנו בצרות. אמנם זה לא ניכר כרגע, לא נראה על פני השטח אצלנו בפנים, אבל זה מרחף כל הזמן באוויר. מי שלא מבין מה יכול להיות ברגע קטן, אז הכל יכול להיות פה תבערה שאין כדוגמתה. הרי לא מכוונים לפה עשרות אלפי טילים שהם מדויקים הרבה יותר מפעם, לא מכוונים סתם. חיזבאללה לא מתכוון לספוג רק. הוא מתכוון להספיק קודם. נו, ואז איפה תהיה הגבורה שלנו? נגיד שאנחנו ניתן מכת אש אדירה ותוך שלושה ימים נכתוש כך וכך וכו' וכו'. נו, מה? אבל מה יהיה עם הציבור? מה יהיה עם הציבור שיושב במקלטים? מה יהיה? לפני זמן אמרתי, ישראל לא ערוכה בכלל למלחמה. הרי מה יקרה? התחילו לאסוף את כל המסכות, והיה פחד, כי ראו שאסד יורד טילים כימיים על הציבור שלו, על המורדים. אז כולם פחדו. מה יקרה, אמרתי, אם יגידו, לא ישלחו, יגידו שיש חשש לטיל כימי בתל אביב. עכשיו אנשים ששומעים את החדשות והם נוסעים באוטוסטרדות, הם רוצים לברוח מהמקום. אין לה לברוח בכביש, כי מכונית רודפת מכונית, ואם זה בשעות הפקקים, אין לה לברוח. אתה לא יכול להישאר. אם אתה תשאר, הטיל מתפוצץ, הגז מתפזר, ואתה אמור לקבל אותו. אז יעזבו את המכוניות ויברחו. עושים סתימה בכל המדינה, ומי יוכל לחלץ את מי בתוך הסתימות שיהיו בכבישים? ישראל ערוכה למצב כזה? יש לה פתרונות? כך שאלתי. מי שאמר כן, ראה בסופה האחרונה שהייתה פה, שלושה ימים, יום חמישי עד יום ראשון, אנשים תקועים בירושלים בדרך, ואין מי שיחלץ אותם. חמישי, שישי, שבת, ראשון, אי אפשר לזוז מהמכונית, משפחות תקועים, אלפים. וזה שלג. זה לא מכוניות, ולא תאונות.
אבל מה אתם יודעים, בישראל אין בעיה, סמוך, יהיה בסדר, יצאנו מהכל, נצא גם מזה. הם שן, הם עין, בלי, לא חשוב, נצא! על הלונקות, באמבולנט, נצא! מה אתה דואג? רבותיי, אם אנחנו לא ניקח את עצמנו בידיים ונבין שהקדוש ברוך הוא, לפי מה שלמדנו עכשיו, מי שלא מבין את מה שהוא עושה בעולם ומסביבו לא קורא את המפה נכון, הקדוש ברוך הוא לא מרחם עליו. הקדוש ברוך הוא לא מרחם על מי שלא מרחם על עצמו. יש לך שכל, תתבונן, תבין, ואם לא תנסה להבין. אבל אל תלך בעיניים עצומות, סמוך יהיה בסדר. כי אין לך על מי לסמוך. עיין ערך ארצות הברית עכשיו, אין על מי לסמוך. יש להם את המכשירים הכי טובים לחילוץ, יש להם מסוקים, יש להם הכל. אף אחד לא יכול להתרומם באוויר. הליקופטר יכול להתרומם ולהתייבש למעלה, כי המנוע שלו יקפה. אין. אין כוחי ועוצם ידי נגד רצונו יתברך. אז זה יכול להיות משלג, זה יכול להיות מסופות, מרוחות, מהוריקן, זה יכול להיות שריפות, זה יכול להיות אלף ואחד דברים. וזה יכול להיות מלחמה. שזה גם עם רעש ועם עשן ועם פצועים והרוגים והכל וכו' וכו' וכו'. אבל כל זה מראה לנו שהקדוש ברוך הוא מרתיח את העולם. השנתיים האלה האחרונות, הצפיפות של האירועים הבומבסטיים העולמיים מיפן, עם הצונמי שהם עברו, והייתי, שכל הייתי כבר הייתי, ולא נשאר שום דבר. אז פירושו של דבר זה עניין של רגעים, 250 אלף איש מתו. רגעים, 8 דקות, זהו, הייתי. ועולם שלם בא לעזור. עולם שלם בא לעזור. ולא הגיעו ל-150 ניצולים. אתם שמים לב שיש רעידות אדמה קלות. כל הזמן, כל שבוע יש איזה אחת או שתיים ככה. מדגדגים אותנו ככה, קלות. אף אחד לא מתרגש. גם היום הייתה קלה אחת. כבר לא כותבים על זה ברצינות. רק ברוטר אתה רואה. זה תמונת מצב. עכשיו כל אחד צריך לנסות להבין איפה הוא בתוך התמונה, מה חובתו הפרטית כלפי עצמו, כלפי משפחתו, כלפי סביבתו, כלפי עמו. וכל אחד יעשה חושבים מה הוא יכול לתרום בשביל שלא נהיה בברוך. הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו מה שהבטחנו. נעשה ונשמע. היום אנחנו כבר אחרי השמיעה. לא צריך להגיד את הנעשה, כבר נשמע, שמענו. ומי שקיבל עליו עול תורה ומצוות צריך רק לעשות. אבל אם בן אדם יודע מה התורה מבקשת ודורשת, גם את זה הוא לא עושה, אז זה מכיר ומורד. מה פירוש? השם אומר משהו ואתה אומר לו לא? ומה תגיד לו כשתגיע אליו? למה לא? למה לא עשית? תענה. מה יגיד? גם חוקים הוא לא יכול להגיד. גם את התירוץ של עוזה אין לו. מה עשיתי לך רע? נתתי לך לראות? נתתי לך לשמוע? נתתי לך לנשום? לדבר? שילמת לי על זה? מה עשית בשביל זה? למה לא שמעת בקולי? ומה שביקשתי היה לטובתך? לא היה לך פנאי בשבילי, היית עסוק? למה כוחי ועוצם ידי, הג'ובים, הג'ובים שיש לך, כל מיני דברים, תוכניות לעתיד? מה, שכחת שאתה תבוא אליי יום אחד, תצטרך לעמוד לפניי ולא יהיה לך כלום ביד? כי את הכל תשאיר למטה. ואז אני אספור אתך כמה מצוות יש לך וכמה עבירות יש לך, ונבדוק מה האיכות של המצוות, ונבחן את העבירות וסיבתן. ועכשיו תסביר לי מה אתה אומר. מה נגיד? תחשבו שזה היה קורה הרגע.
שבן אדם עכשיו נפטר, הוא צריך לעמוד לפני השם. נו, אתם מוכנים להגיד לו משהו ככה? יש לכם מה להגיד? בכל עת יהיו בגדיך לבנים. אף אחד לא יודע מתי יזמינו אותו. אף אחד. ולכן זה יכול להיות בכל רגע. אמרו חכמים שוב יום אחד לפני מיתתך. היום הכי קרוב שאדם יכול למות, מחר. היום הוא לא חושב, כי הוא חי. מחר. אז היום אתה יכול לשוב בתשובה. אם תשמור תורה ומצוות, תפסיד משהו, אתה חושב? שני רווחים, גם העולם הזה בשלווה, בביטחון, ללא חשש, וגם העולם הבא. זה התכלית הרי. פה לא נשארים, גם עם תאריך ימים, לא נשארים. נו, אז מה התכלית שעבדת ועמלת ועשית ובנית וקנית ומחרת? מה התכלית? מה התכלית? ותשאיר לילדים נגיד, נו, ושארתם להם 100 מיליון, נו, ומה איתך? מה אתה לוקח מפה? דברים שכולכם יודעים. אבל לא מתבוננים, זה לא עומד לנגד עינינו. אם זה היה עומד לנגד עינינו, היינו משתנים הרגע. אבל זה לא עומד נגד עינינו. זה ברור, זה אצלנו פה, זה בסדר. אני יכול לתת לך גם דרשה על זה. אבל איפה זה בחיי המעשה? ביום יום. מה אתם הייתם אומרים אתם כששומעים עם שלם שיצא ממצרים אחרי כל האותות והניסים והמופתים שעשה להם הקדוש ברוך הוא וכיבד אותם? שאחרי 3 ימים שאין מים הם צועקים. בילונו. מה נשתה? אורח אצלכם בבית, מאכינים אותו, משקים אותו, נותנים לו ללון, פתאום אחרי חודשיים שהוא יושב בבית אומר, מה עם השניצל? חצוף, אתה צוחק על בעלת הבית, מה עם השניצל? היא חייבת לך משהו? מה עם השניצל? חצוף. מה עם המים? עם כשעורף. זה לא טוב, אנחנו סובלים מזה הרבה. יש בזה מידה טובה, שאנחנו גם עם כשעורף לכיוון הטוב. שאנחנו עקשנים לא לקבל את דתיהם של אומות העולם. שאנחנו כופרים באפיקורסות. זה טוב מאוד, העקשנות בכיוון הזה, לזה זה נועד. אבל עקשנות נגד השם, תגיד לי, מה אתה רוצה, שהוא יכופף אותך? אתם ראיתם איך אורי גלר מכופף כפיות? הקדוש ברוך הוא יכול לכופף בן אדם יותר מהר. יותר מהר. באצבע קטנה, באצבע. אצבע אלוקימי, צעקו חרטומי מצרים. אצבע, באצבע הוא מעך את כל המצרים. באצבע. ביד הגדולה הוא הטביע את כולם בתוך המים. נו, אז איך עומד בן אדם גובה 1.70 מטר, ואומר לקדוש ברוך הוא, לא בא לי. לא עכשיו. זה יבוא. זה אצלי פה. זה יגיע. אבל לא עכשיו, שאני עסוק, I'm busy. נו, איך זה יכול להיות? טוב, בלבלתי לכם את המוח יותר מדי. עכשיו אני אתן לכם מקום לשאלות. בבקשה. בשם אבותיי אברהם
מאחר ואנחנו קרובים לפורים, אז מרדכי הגיע עם המגילה. שלום כבוד הרב, ערב טוב. ערב טוב. קודם כל אני רוצה לספר לך ולכולם פה שחזרתי בתשובה לפני כמה שנים בזכותך, גם בזכותך וגם בזכות עוד כמה רבנים, והיום אני שומר תורה ומצוות עם כיסוי ראש, ציצית, לומד תורה כמובן. יש לי כמה שאלות אליך לגבי מה שדיברת לגבי הסופה שעכשיו נמצאת בארצות הברית. כן? כן. מה, אתה רואה את עצמך? כן. אני תענה מזה. וגם הסופה שהייתה פה בארץ, וגם כל האירועים שקורים וקרו פה לאחרונה, בין אם זה, כמו שאתה אמרת, כל מיני ריתות אדמה, לא חסר, כבוד הרב, לא חסר לצערנו. לא משעמם. כן, בלי עין הרע, לצערנו הרב, וגם טירה ש... וגם פטירה של צדיקים, ביניהם הרב עובדיה יוסף. יש פסוק שאומר מפני הרעה נאסף הצדיק. אז כאילו אנחנו חייבים לעשות חושבים, כי אוטוטו הקדוש ברוך הוא סוגר חשבון. והשאלה שלי לגבי הסופה, סליחה שאני, לגבי הסופה, זה לא הרי צירוף מקרים שפה בארץ הייתה סופה בערך דומה, רק שבאמריקה עכשיו זה ב, הייתי אומר, אם אני לא טועה, במיבנים יותר גדולים, וגם שם יש קורבנות. זו שאלה אחת. אז מה השאלה? למה זה קרה? כן. זה מה שהתכוונת או זה מה שאני שאלתי? זה מה שאני התכוונתי. הבנתי. תראה, אצלנו הסופה התחילה בעשירי בטבת. נכון, נכון. בדיוק מתי שהיית ענית וצום. ירושלים גם הייתה במצור, בדיוק. אז כנראה שהקדוש ברוך הוא רצה להראות לנו, לאלה שלא מתענים, מה זה לטענות. אז הוא שאיר אותם 3 ימים, כמו אצל מרדכי ואסתר, שיהיו בדרכים תקועים, וגם אלה שבבתים לא יוכלו לצאת להביא חלב. אנחנו לא רואים את גזרת החורבן בכלל, אנחנו לא משתוקקים שיבנה בית שלישי. אנחנו בקיפאון, אנחנו שוקטים על השמרים. ממילא הקדוש ברוך הוא נותן לנו רמזים. בעולם הבא כתוב שיש גיהנום, יש של אש ויש של קרח. של קרח זה אלה שעשו את המצוות בקרירות. עשו מצוות, אבל בקרירות עונשם בגיהנום של קרח. גיהנום של אש זה לאלה שעשו את העבירות בחמימות, אז מביאים אותם לגיהנום של אש. מין במינו ומידה כנגד מידה. לימדו אותנו חכמים, תמיד תחפש מעין הדבר. תסתכל על הזמן, על התאריך, על העניין, על... אז ברור שאנחנו נמצאים במצב של הקפאה.
בארצות הברית, אני מאמין שכמה אנשים שם, סתם אני אומר את זה, כן? גיחחו על המדינה הקטנטונת הזאת שמנסה להתמודד עם שלג שבא לה במפתיע אחת למאה שנה. ושלושה ימים המסכנים הישראלים האלה שיודעים לפתח כל כך הרבה דברים וזה וזה, אבל הם לא יכולים, אתה מבין, לפנות שלג. הם לא היו מוכנים, הפתיעו אותם. אז זה מצחיק שרואים בטלוויזיה שם, ב-CNN, איך היהודים שם, אתה מבין, תקועים וזה. ושומעים כמובן את ביבי שהוא אומר שכוחותינו פעלו ושר כוח למשטרה ולכולם שהם בבית וכולם תקועים בדרך. זה ברור. נו, אז הקדוש ברוך הוא זה, אני אומר שוב פעם, כן, במאמר מוסגר, אז הוא אומר, רגע, אתם צוחקים עליהם, אתם מעצמת על, בואו נראה איך אתם מסתדרים. אז הוא תוקע עליהם, אתה מבין, 49 מדינות. זהו. עכשיו, רגע, רגע. אבל גם האמריקאים כפויים. כי הם כפויים כלפי כולם חוץ מכלפי עצמם. לא אכפת להם, אמרנו, שסורים נרצחים. לא אכפת להם שהאיראנים מאיימים. לא אכפת להם שהיהודים בצרות. לא אכפת להם מכלול. לא אכפת להם שפולר תקוע 29 שנה. לא אכפת להם שום דבר. העיקר שהם יעבירו את היום ושיהיה להם טוב ושאמריקה תגיד שהיא השוטר של העולם והיא שומרת והיא השלום והיא הכל בפרנס נובל. ועכשיו בא קרי, אם תלכו עימי בקרי אני אלך עמכם בחמת קרי, אז אני אשלח לכם את קרי שירגיז אתכם קצת ויגיד נו נו תחלקו, ואם תוך שלושה חודשים לא תגמרו את זה עד מרץ אז אני עוזב אתכם ותסתדרו לבד וביי ביי ביי. הוא רוצה גם נובל. הוא גם רוצה נובל. אז הקפואים שמה זה כנראה בגלל הכיפאון וחוסר הרגישות כלפי העולם כולו, חוץ מהאינטרס האמריקאי המובהק שדואגים רק לעצמם. אוקיי? אוקיי, ושאלה שנייה לגבי זה שאלה עם שתי חלקים אבל זה הכל קשור. יש, הבנתי, יש נבואה שמדברת על זה שפצצת אטום תיפול פה בישראל, והחלק השני של השאלה זה האם הנשיא האמריקאי הוא גם נשיא גוג. זה שטיפול פצצה בישראל זה כתוב ביחזקאל למתחת, כבר אמרתי את זה לפני 30 שנה. ושם כתוב שיהיה רעש גדול על אדמת ישראל ורעשו מפני דגי הים ועוף השמיים, חיית השדה וכו' וכו'. אז שם זה כתוב. עכשיו, אם הוא גוג או לא גוג, יש כאלה שעושים קודים ודילוגים ומראים שכאילו הוא במבה מופיע שם בדילוגים וכו' וכו'. זה לא מסוים, זה לא אדם מסוים, זה מלכות. ולמעשה לפי הרי הקדוש, גוג ומגוג זה גימטריה 70, זה 70 אומות העולם שיבואו על ישראל. תודה רבה. תהיה בריא. שאלה נוספת. הבחור שם עם הכובע הירקרק. כן. ערב טוב לרב. ערב טוב. יש לי רק שאלה קטנה. הרב נוהג להסתלבט על כל מיני פוליטיקאים, ורציתי לשאול את הרב אז מה התגובה שהייתה לו בבחירות האחרונות לאפס מנדטים,
זה שאלה אחת. הבטחתי שתי ספרות. לא הבנתי? הבטחתי שתי ספרות. אוקיי, ו? אפס אפס. זה נחמד מאוד, אתה רואה, הרב אוהב לעשות סטנדאפ, זה הרתעה לפעד. אמרת סטלבט על הפוליטיקאים, לא? זה סטלבטי על הפוליטיקאים. זה לא בדיוק מה שזכור לי. לפני הבחירות הרב הלך לאמנון לוי בפנים אמיתיות, והרב כנראה הבין שגם כללי המשחק השתנו, שאם הוא רוצה להצליח הוא צריך לתת לתקשורת, לא רק בשביל ההרצאות האלה. לא לתת, לקבל. זה, כאילו זה נחמד כל הצחוקים האלה. לא לתת, לקבל. לא משנה לקבל. כן. הרב הגיע גם עם מצלמה משלו, ובינתיים רואים ש... שלוש מצלמות. ארבע מצלמות, בסדר? לא, לא, לא אוסיף. מה שהיה? היה מה שהיה, אבל גם הציבור חשב מה שחשב, והתוצאות היו בסוף היום. נכון, נו, אז מה הבעיה עכשיו? אז מה הבעיה עכשיו? אז למה לצחוק על אנשים? מי שעושה טועה, מי שלא עושה לא טועה. מה הקשר למה שאתה שואל, למה שאני אומר על האישים שאני מדבר? מה הקשר? אתה מסתלבט על אנשים, זה הקשר. לא הבנתי, אחד שהחליק עם אופניים, אסור לו להגיד את האמת לגבי אלה שנוסעים באוטו? זה לא קשור אחד לשני, הרב זה בורח. זה מה שקשור. הרב בורח מהתשובות. למה? אני שאלתי שאלה. אני הייתי על אופניים והחלקתי. מה קשור עכשיו לשאלה ששאלתי? אני אסביר לך. והפוליטיקאים נמצאים ברכב, הם לא החליקו. ו... אז זה אומר שבגלל שאני החלקתי אני לא יכול לדבר על אלה שברכב? מה הקשר? מה, מי שמחליק אסור לו לדבר? זה לא, לא מה שהתכוונתי. אתה הבנת מה אמרתי בכלל? אני הבנתי בדיוק מה אמרת. אתה לא תהיה פוליטיקאי. הרב יכול להגיד מה שהוא רוצה, אבל במציאות... כמו שאתה יכול להגיד מה שאתה רוצה. בסדר, אבל במציאות הרב יריץ מפלגה, הרב יריץ אנשים שלו, ואפס מנדטים. נכון, אפס אפס אמרתי, לא אפס אחד. בסדר, זה אותו דבר. אז מה הבעיה? לא הבנתי, כואב לך על זה? לא, לא כואב לי, אני שמח את האמת ש... שלא נבחרתי. אפשר להגיד. נכון, אני בכלל לא הייתי צריך להיות שם. בסדר, אני לא חושב שהרב... אני לא עמדתי לבחירה וגם לא בחרתי. בסדר, אני לא חושב גם שהרב יכול לנהל מדינה, הרב יכול להעביר הרצאות, יכול... אני אמרתי שאני אנהל... אתה שמעת שאני רוצה לנהל את המדינה? לא, אתה רצת אנשים מטעמך. אנשים מטעמך, עם כל הכבוד, לא מבינים בפוליטיקה. איך אתה מחליט שהם לא מבינים בפוליטיקה? כי אני רואה את האנשים של סביב הצוות, ואנחנו... אלה הצוות ששלחתי לכנסת? אלה לא הצוות ששלחת לכנסת. אבל מקובל שלפני בחירות... עכשיו אני אגיד לך, אתה חרקת, אתה מסתלבט על עצמך עכשיו. אני לא מסתלבט. אני אגיד לך משהו, מקובל לפני בחירות... כן. שכל המפלגה מוציאה את המועמדים שלה, מפרסמים אותם, המועמדים שלה מוכרים, מדברים לתקשורת, אני עוד לא ראיתי מועמד אחד שיצא מכוח להשפיע... אני, קודם כל אני שמח שאתה זוכר את השם של המפלגה. דבר שני, אני רוצה להגיד לך שהם היו מפורסמים בכל מקום, והם דיברו גם בטלוויזיה בשני מקומות, הם דיברו ברדיו בהרבה מקומות. בוא נשאל אחד מהקהל, אם מישהו פה מכיר את אחד מהנציגים. בוא נשאל אותך אתה, תגיד לי מי השלישי אצל לפיד? אני ליכודניק, אני לא הולך מ... מי השלישי בליכוד? הבנתי. מי השלישי בליכוד? אני יכול להגיד לך את הרשימה, אני לא הולך לסגר. לא, לא, תשלישי. אני יכול להגיד לך את הרשימה. תשלישי! זה לא קשור אחד לשני, בוא תגיד לי אחד. ליכודניק שרוף שלא יודע מי ראשון, שני, שלישי, לא בקשור. זה לא משנה, אני יכול להגיד לך את הרשימה, בוא תגיד לי אחד פה, לא אומר לך את הסדר. כמה יש בליכוד? בוא תגיד לי. כמה יש בליכוד? לא משנה כמה יש. כמה יש לכם מנדטים? לא הבנתי. כמה יש לכם מנדטים? יש לנו בסביבות ה-30 מנדטים. בסביבות? מה, אתה גם לא יודע כמה? זה לא משנה. תגיד לי את כל אלה שבליכוד. מה זה? תגיד לי את אלה שבליכוד. 31 מנדטים. לא, תגיד לי את השמות, נו תגיד. מה עכשיו, אני לא אתחיל להגיד חלק. אמרת שאתה יודע. אני יודע, אבל זה לא משנה אחד לשני. גם אני לא משנה אחד לשני. הרב אומר שהמועמדים שלו התפרסמו. אם אתה שמכיר את שלך, הם קיימים כל כך הרבה זמן. תראה לי פה אחד מכל הקהל הזה שיודע אחד על המועמדים שהיה לכם. נו, אולי יש פה מישהו שיודע. יש פה מישהו מהקהל שיודע חלק מאחד השמות של המועמדים של הרב. הנה, יש אחד שיודע, הנה, מה השם? מה, יודע אפילו את המקום ראשון. מה אמרת? את השם של העורך דין, סמרלי, שהיה מקום ראשון. אז אחד יודע מכל העולם. אמרת, תראה לי אחד, הנה אחד. אז אחד, אוקיי, אז אחד מכל העולם הזה יודע. מספיק.
זאת אומרת שלא היה לכם פרסום. למה קיבלנו 0-0? אוקיי, סבבה. והשאלה השנייה שלי, כן. למה הרב הכפיש את אנטי ש"ס? מתי הכפשתי את ש"ס? הרב יצא נגד אריה דרעי ויצא נגד הרבה אנשים. אני יצאתי נגד או שאני התגוננתי? מה זה התגוננתי? אני ראיתי... מי יצא נגדי? אני דיברתי נגדם או שהם דיברו נגדי? הם לא דיברו נגדך. לא! הרב יצא ודיבר נגד אנשי ש"ס. הרב אומר עכשיו בהמצא... אני... שנייה, שנייה, שנייה. מי דיבר במוצאי שבת כל מוצאי שבת נגדי? אני או הם? אני רוצה לשאול שאלה קטנה. כן. הרב מקודם דיבר שאומות העולם נלחמים זה בזה ונלחמים בזה במקום שילחמו נגדנו. במהלך כל תקופת הבחירות, אני חושב שזה היה חילול השם, שהרב יצא על אנשי ש"ס בגלוי, והיום הרבה חילונים אומרים לי, תראי, הרב מחזיר אנשים בתשובה, ומצד שני יוצא על יהודים אתה אחרים. אתה מהפך אבל את היוצרות, אני ממש מצטער, אסור לשקר. אני לא משקר. ש"ס יצאה נגדי. אני אמרתי שהבוחר יבחר. הם הבינו שיש להם בעיה, ולכן הם החליטו להכפיש אותי. והתחילו להכפיש במוצאי שבת. ואז עלה הרב שלום כהן, ודיבר בראשונה ואמר דברים שאוזן לא יכולה לסבול. לא אומרים את זה על גוי, ולא על שונאי ישראל. אחרי שהם אמרו את זה לא עניתי, רק אמרתי איפה הטעות שלהם, ואחר כך יצאו עוד, ורק אמרתי איפה הטעות שלהם, לא יצאתי נגדם. אם הייתי יוצא נגדם, הם היו מסכנים. ועד היום לא יצאתי נגדם, רק אמרתי מה הם עשו ואת העוול שעשו. אני ראיתי שהרב יצא על אריה דרעי. אני ודאי אמרתי שדרעי עשה את הכל במזיד בשביל לחסל אותי, נכון? דרעי עשה את זה בגלל שדרעי הוא איש הרב של... הוא היה איש של הרב עובדיה. אז מותר לו? לך. אז מותר לו? הוא עשה מה שהרב עובדיה אמר. אתה אומר, אתה היית שם בפגישה? לא הבנתי. היית בפגישה ששמעת שהוא אמר לו, תחסל את אמנון יצחק? הוא לא אמר חסל לו, אבל הרב עובדיה אמר לפני הבחירות, מי שיצביע ש"ס, הוא ייתן לו עולם הבא. אוהו, מחלק את העולם הבא. זאת אומרת, העולם הבא קיים על בחירות. לא בחירות, זה מה שהרב עובדיה אמר. זאת אומרת, חילוני... אז הרב עכשיו לא, לפי מה שאתה אומר, חילוני, שעובר על כל העבירות וימשיך לעבור, אם הוא יצביע ש"ס, הוא בעולם הבא. זה לא קשור אחד לשני. כן או לא? אני שואל שאלה אחרת. אני עונה, כן או לא? זה מה שהרב עובדיה אמר, אז הרב עכשיו... כן או לא, הוא לא אמר דבר כזה. אז תפתח יוטיוב בבקשה ותסתכל. מתוק, הוא לא יכול להגיד דבר כזה. מי שאומר דבר כזה זה שטות והבל. אדם שמחלל שבת ועובר עבירות, אפילו יצביע למי שהוא רוצה, לא יעזור לו. למה? כי המצוות והעבירות קובעות, ולא בחירות. זה נכון, אבל הרב עובדיה טען אחרת. טוב, מותק, הבנתי אותך. טוב, תהיה בריא. גם הרב. תודה. כן, הנה הבחור פה עם כיפה לבנה. ערב טוב, כבוד הרב. גם לך. אוקיי, אם השאלה שלא מתאימה לפורום הנכבד, אתה רשאי לא לענות לי. יש לי שאלה פשוט אישית, וזה בכל. אנחנו לפני זה דיברנו על מלחמות, כל מיני מקרו וכאלה, כל העולם וזה בכל. יש לי שאלה של מלחמה אישית מיקרו. אני משתדל לחיות על פי ההלכה וחוקי התורה. יש כמה גורמים ממשלתיים שממש מפריעים לי, כגון ביטוח לאומי וכאלה, ואני לא אפרט אותם. האם אני יכול על פי ההלכה לחיות בצדק ובשלום ולהיכנס בהם? זאת אומרת, להשיב את הצדק אם אני מרגיש שצדק הוא איתי, אם האמת איתי ביחד. בכלים חוקיים ומותרים על פי התורה אתה יכול לעשות כל מה שצריך. כמו מה למשל? אתה לא יכול לקחת החוק לידך, לפרוע חוק או ללכת נגד התורה ולעשות מה שאתה חושב שזה צדק ושלום. אתה חייב ללכת על פי שניהם, אחרת אתה תחבש בכלא. ידוע. לא, לא התכוונתי להגיע לרמות כאלה, רמות קצת אחרות. אז איזה דרך אתה שואל שאלה? דבר פשוט. שאלה, אם אני יכול לשאול אותך באופן אישי, לאחר מכן, לאחר... זה כן, אין שום בעיה. תודה רבה. כן. שמה בסוף בפינה למעלה. רק רגע, סליחה, יש פה שאלה בינתיים עד שהגיע המיקרופון. ערב טוב. ערב טוב, ערב טוב. טענה
כן. כן. כן, שלום לך הרב. אני מתקשרת בשביל לשתף אתכם שתי ניסים גדולים שקרו לנו במהלך השנה הזו בזכות הברכה של הרב. מאיפה את? אני מרמלה. כן. הייתי בהרצאה שלך, פשוט לא היה לי אומץ לקחת מיקרופון ולדבר. בחודש השני להיריון אני לקיתי בווירוס שהיווה סכנת חיים מאוד קשה לעובר. התחלתי לעבור סדרת בדיקות מסיביות, ממש בדיקות מאוד קשות, והממצאים היו מחרידים. גילו בטן מוגדלת לעובר וכל מיני ככה דברים על הדרך. הרופא המליץ על פי הבדיקות על הפסקת הריון מיידי. הוא טען שהעובר יכול להיוולד מעוות עם פיגור שכלי מאוד קשה, עיוור וחרש. ואני ואני קיבלנו את זה מאוד קשה. החלטנו להתייעץ עם עוד כמה רופאים. הופניתי לשני רופאים מומחים בגינקולוגיה וילודה. שניהם גם על פי הבדיקות והממצאים טענו שחובה עליי להפיל. אני כבר הייתי בחודש חמישי להיריון, כבר מרגישה את העובר, מרגישה אותו חי בתוכי. ובשלב מסוים אני ובעלי החלטנו שכבר זהו, אי אפשר לשבת בחיבוק ידיים. התחלנו מאוד להתחזק. מדי יום אנחנו התחלנו לשמוע את ההרצאות שלך, ממש על המסך בטלוויזיה היה רק ההרצאות שלך ששמענו יום ולילה. והחלטנו באמת להתקשר אליך, לפנות אליך לקבל ברכה. יצרנו קשר עם ארגון שופר, ביקשתי לדבר עם הרב, הרב היה עסוק. אז השארתי את השם שלי והרב בירך. והגיעה באמת שעת הלידה בשעה טובה. אני יולדת בלידה טבעית בדרך הטבע. הרופא שנכח בחדר לידה, הוא שמע על המקרה, הוא אמר אני לא אשאיר אותך ככה, אני אבדוק את הילד, בוא נראה באמת מה מצבו. ובאמת תוך יומיים עשו לה את כל הבדיקות האפשריות, בדיקות ראייה, בדיקות שמיעה מעמיקות ובדיקה מוחית ממש דרך סיטי וכאלה. לא מצאו שום דבר לתינוק, ממש. אני אומר לך את הבדיקות שאמרו לי, באמת שיצאו בבדיקות הווירוס, הייתה בטן מוגדלת, ואיך כל כך הפחידו אותי, והיו הוכחות שהילד אמור באמת להיוולד עם כל הממצאים באמת שהם טענו. ואני באמת זכיתי ללדת ילד בריא ושלם, ולא רק בריא, הוא כזה מפותח. היום הוא בן 9 חודשים, הוא כבר הולך, הוא כבר עומד על הרגליים, והרופאים אפילו באלם, הם לא מאמינים. הם טוענים שאוקיי, זה וירוס שגם יכול להשפיע במהלך החיים של התינוק, ועובדה שכל זה שטויות. אני פשוט זכיתי. עכשיו, חודש לאחר הלידה שלי, אחותי מביאה ילד לעולם גם כן, ויומיים לפני הברית הילד מתחיל לפרכס. הוא מתחיל לעבור פרקוסים מאוד קשים, מהר לקחו את הילד לבית חולים, הרופאים התחילו לשאר כל מיני השערות שמדובר באפילפסיה מולדית בדרגה מאוד קשה. עשו לו סדרת בדיקות, גם כן מחט בגב, הוציאו נוזל, מעמוד שדרה ובדיקות ממש, באמת, לא יומן איך תינוק יכול לעבור את הדברים האלה. ובאמת הדבר הזה שעשיתי לפני קבלת התשובות של הבדיקות, יום לפני הקבלה של התשובות התקשרתי עוד פעם מארגון שופר, ביקשתי לדבר עם הרב, יצא לי לדבר עם הבן שלך אליהו. סיפרתי לו את המקרה, תרמתי מנייר לבית כנסת, והרב נתן ברכה גם לילד, וברוך השם כל הבדיקות יצאו תקינות. מאותו יום כשמנייר סימפטום במהלך שבוע פשוט הפסיק עם הפרקוסים, הוא היום בן 8 חודשים, בריא ושלם. זה פשוט מדהים, אני אומרת לך, זה אין דברים כאלה. אני עדיין מספרת את זה לאנשים שלא מאמינים, שככה ברצף שתי ניסים גדולים בזכות הברכה שלך, וגם חזרנו בתשובה בזכות הרב. אנחנו מאוד רוצים להודות לך. תודה רבה. תגידי לי מה שמך. השם יזכה אתכם לכל טובה וברכה, לעבודתו יתברך, אמן סלע. תודה רבה. תודה. כל טוב, ערב טוב.
כן. שאלה נוספת. בחור שם, כן, כובע. ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב. יש לי 4 שאלות, שבעזרת השם. קודם כל, מה שדיברו פה מקודם על הבחירות וכל מה שהלך שם. עכשיו, זה ידוע שבטח שמערב ובטח שמערב עובדיה לא היה שום קשר של לפגוע אחד עם בן השני וחס ושלום. אבל ידוע שבחצריות של רבנים, אני לא אומר על החצר של הרב, לא רוצה להכליל חצרות, משהו, לא נותן משהו ספציפי, אבל ידוע שיש מסביב לחצרות ובתוך החצרות לפעמים, מקרים מסוימים, כל מיני דברים פגומים. עכשיו, רציתי לשאול אם לרב כאילו יש דעה בזה ואם לקום נגד זה ואיך להתמודד עם מצב כזה. קודם כל, אני מסכים לחלק הראשון שהרב עובדיה לא היה נגדי מעולם, וגם במהלך הבחירות שמו לו נתונים שהם שקריים ואמרו לו דברים שלא היו ולא נבראו. מתוך הבית סיפרו לי דברים והייתי אומר אותם במהלך הבחירות ואף אחד לא חיש. אפילו בסוף הבחירות שאלו מי הייתה חפרפרת שגילתה לו את כל הדברים. הוא רצה לדבר איתי, אז עשו תרגיל כאילו מצלצלים אליי. הלו? הרב אמנון יצחק? כבוד הרב עובדיה רוצה לדבר איתך. מה? כבוד הרב, הוא עסוק, הוא לא יכול לדבר. 3 פעמים עשו את התרגיל הזה, כאילו אני לא רוצה לדבר איתו, אני עסוק. לפני שהוא נכנס לבית חולים, הוא ביקש לראות 2 אנשים. את הרב עמר ואותי. כשהרב עמר נכנס, אז הוא התפייס איתו ואמר לו שהוא צדיק והוא ככה וככה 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 ואין לו שום דבר וכו' וכו' וכו'. הוא רצה גם שאני אגיע. לא נתנו לי. כשרציתי לבוא ולברך אותו בבית חולים, המשפחה לא הסכימה. בהושענא רבה, כל הקפה ברכתי אותו כשהוא היה בבית חולים, זה מוסרט. עם כל מה שהם עשו, לא הייתה לי שום טענה על הרב עובדיה עצמו, כי אני יודע ששיקרו אותו. ולא רק אותו, את כולם. אבל הרבה נפלו בתוך זה, והרבה ממשיכים ליפול בזה. עכשיו, מה קורה בחצרות? זה נכון. לאלישע הנביא היה גחזי. ואם לאלישע שהיה נביא היה גחזי, שהיה נוגע בנשים, בחמדן של כסף. אני לא יודע מה זה גחזי, כבוד הרב. לא משנה, זה שם של מי שהיה המשרת שלו. והיה מבטל תורה, אז אם שם זה היה, כשהנביא נביא, והקדוש ברוך הוא הסתיר ממנו, אז זה יכול להיות בכל מקום, ואתה צודק. בהרבה מקומות, לאו דווקא במושג שהחילונים אוהבים חצרות, כי אנחנו לא נמצאים בחצר ברוך השם, וגם אין לנו בחצר אף אחד. אבל זה נכון, ואין מה לעשות נגד זה. להילחם לא תוכל להילחם, כי לא תועיל בזה שום דבר. הם חזקים מאוד. הם שולטים בתקשורת, חייבים להם אנשים. אנשים רוצים לדעת בתוך הבית מה קורה, והם השדרים שמעבירים את השדרים מה שהם רוצים. הם מסננים מה שהם רוצים. הם מונעים והם מובילים והם מוליכים והם עושים מה שהם רוצים. ואין שום מציאות של בירור בצורה אמיתית, בבחינה עובדתית, בלי לעבור אותם. וזה בעיה. וזה בעיה של הדור הזה, והיא הייתה גם בדורות קודמים. אבל הפעם זה כבר מרושת מדי. גם הם בין החצרות מרושתים. כבוד הרב, שאלה שנייה. אני קראתי באיזשהו קראתי הרבה על גוג ומגוג. המון כל מיני ספרים, אני לא יודע אם הרב מכיר או כן מכיר, לא מכיר, זה לא העניין.
קראתי באיזה מקום ספר אגדתות שגוג זה איזה עם שיושב בערי הודו והוא אמור למלוך עליו איזה מלך ש... סיפורים פה לא יודע חדשה. עכשיו אני שמעתי עוד אמרה שבאה אליי מכיוון של חבדניק שבשואה, אחרי השואה ישבו רבנים גדולי הדור, ישבו ביחד והגיעו להחלטה שכל הסבל שהיה בשואה גרם לזה שהמידה של גוג ומגוג כאילו התכזזה עם זה באיזשהו צורה. הרב כאילו יכול לתת דעה על העניין הזה? את הסיפורים שקראת אני לא מכיר, אבל תארי הקדוש אני כן מכיר, ואם הוא אומר שגוג ומגוג זה 70 אומות העולם הוא נאמן עליי יותר מכל ספר ואין לי בעיה עם זה. דבר שני, לגבי מה שאתה אומר שישבו רבנים והחליטו, נגיד שזה נכון וזה יפה, זה עדיין לא אומר שהנביא יוכחש. כי הנביא אומר במפורש בחזקאל, וגם ישעיה וגם זכריה הנביא, שיהיה גוג ומגוג על אדמת ישראל באחרית הימים, ואספתי את כל הגויים אל ירושלים, וכו וכו וכו, תראה שם ביוד ג' בזכריה ובחזקאל למתחת למתת, זה מוכרח להיות. אמרו שיהיה שלוש גוג ומגוג כמו שמביא המלבים בפרק למתחת, וזה מה שאמרו, שמלחמת העולם הראשונה והשנייה זה שתיים, והשלישית זאת שתהיה עוד מעט. הבנתי שיש חמש נבואות שעל פרנויות, ארבע על חיות, אחד על בן אדם. שבן אדם זה פרא אדם, שזה על ישמעאל, שזו הולכת להיות בעיקרון הפרנות הכי גדולה, בגלל שזה פרא אדם וכל השאר משולים לחיות. הרב מכיר בזה? כן, יש מזמור תהילים על זה. אוקיי, שאלה, אני כבר אקצר, שאלה האחרונה, אתאיסטים. בשירות שלי יצא לי הרבה להתקל באתאיסטים, אנשים שעומדים מולי ונותנים לי טענות, ואני מגיע למצב שהם דוחקים אותי לפינות של ידיעה, נטו ידיעה, שהקצה האחרון זה אמונה והם לא מוכנים להיכנס לשם. עכשיו, מה אפשר לענות לבן אדם כזה שהוא רוצה רק את הידיעה ולא שום דבר מעבר ולא שום דבר, שום דבר? תשמע את הדרשה שאני אמרתי אתמול אחר הצהריים על הבן הרשע בהגדה, שהוא בעצם אף פעם לא שואל שאלות, הוא רק אומר אמירות. כי יאמרו לכם ביניכם, מה העבודה הזאת לכם? הם רק אומרים, הם לא מתכוונים לשאול. אבל אצל הבנים האחרים בתורה כתוב כי ישאלך בנך למור. אז כולם כתוב כי ישאלך. הם שואלים שאלה והם רוצים למור, שתגיד תשובה. אצל הבן הרשע כתוב כי יאמרו בניכם, יאמרו. בלי לאמור, לא רוצה לשמוע כלום, רוצה להגיד. אז לא עונים לו. אף אתה כעת שיניו. אין מה להתווכח עם אחד כזה. זה לא בקטע של להתווכח. לפעמים זה קטע של אתה מרגיש מושפל, הוא פשוט משפיל את כל מה שאתה מאמין בו. לא, אם אתה חסר ידיעה, ודאי שאתה תרגיש מושפל, כי אתה לא יודע מה לענות. אבל אם היית יודע טוב, לא היית מושפל, היית מלגלג עליו. לדוגמה, בהרצאה באחרונה שהייתי ברמלה, לפני יומיים, היה שם בחורצ'יק נחמד, שבא ושאל על הבחירה והידיעה של הקדוש ברוך הוא וכו' וכו' וכו'. הוא בא בביטחון גדול, והוא יצא משם רועד בפניו. כי אם אתה יודע את התשובה, אתה דוחק אותו. וגם אלה שמאמינים בתורת הבלבולוציה, שכאילו מפגינים ידיעות שאומרים כל מיני שמות שקשה מאוד להגיד אותם, רק בעלי שיניים עקומות יכולים. וכשאתה שואל אותם, אוקיי, ובואו נתחיל אצלכם, למה אתם שואלים עליי? בואו אני אשאל אתכם, ואיפה זה מתחיל אצלכם? אז הם גם גמגמים, לא יודעים. אז איך אתם בונים, איך אתם בונים תיאוריה? הלא יודעים בהתחלה. הרמב״ם אומר, יסוד היסודות ועמוד החוכמות לדע שיש שם מצוי ראשון ממציא לכל הנמצאים. אם אין לך את הידיעה הברורה הזאת, אין לך יסוד ואין לך עמוד לשום חוכמה. בלי יסוד אי אפשר לעמיד בניין. מה היסוד שעליו אתה עומד? אז אומר הרמב״ם, יסוד היסודות ועמוד החוכמות לדע, לא להאמין. שיש שם מצוי ראשון ממציא לכל הנמצאים. אם אין לך את הידיעה הזאת, אתה לא יכול לבנות שום בניין. ואף אחד בעולם לא יכול לבנות שום בניין. שום בניין.
בלי ידיעה כזאת התחלתית. הבנתי. עכשיו אלה, נזכרתי משהו שאני ממש רוצה לשאול, אם אפשר שאלה האחרונה. כן. ברמב״ם מובא בהלכות מלכים, אם אני לא טועה, הלכות מלחמה, שיש חובה להתגייס במקרה שיש הופעה של אויב שצר על עם ישראל. עכשיו, במקרה כמו היום שיש לנו פיגועים ואנשים שרוצים רק לזרוק אותנו לים ולא לתת לנו לשבת בשום מקום, אחד לא ב-14 קילומטר האלה שהם כביכול אומרים, אז אם יש חובה להתגייס, באמת, לקום ולהתגייס. קודם כל, החובה הזאת היא יכולה להיות חובה למי שהם לא לומדי תורה. מי שלומדי תורה, אמר הרב קוק, שהם למעלה מהלוחמים בקו הראשון. ואני משתמש דווקא ברב קוק, משום שכולם נתלים עליו כאילו שצריך ללכת להתגייס. אבל זה להביא ידוע. דבר שני, צריך לדעת שאנחנו לא נמצאים כרגע במלחמת מצווה. הצלת ישראל מייצר. כן, אבל אנחנו לא במלחמת מצווה, וגם שם מלחמת מצווה הייתה על פי או אורים ותומים או על פי נביא. היום נכון, יש בחינה של הבא להורגך, שכם להורגו. אבל זה קיים תמיד, לא צריך בשביל זה שמישהו יבוא ויגיד לנו. ברגע שרואים סכנה, צריכים לעמוד כנגד הסכנה. עכשיו, מי מוכשר ומי לא מוכשר, מי צריך ומי לא צריך, אפשר לראות בתורה. 1,000 למטה יצאו למלחמה חלוצים. כנגד ה-1,000 למטה היו 1,000 מתפללים. ו-1,000 אנשי מפקדה. 12,000 לוחמים, 12,000 מתפללים כנגד כל חייל, ו-12 נושאי כלים אנשי מפקדה. אז את אומרת, תמיד יצאו למלחמה, היו מתפללים כנגדם. כשהיה המלחמה, משה היה מרים את ידיו. כשהרים את ידיו, וגבר ישראל. כשהוא משפיל את ידיו, מפסידים ישראל. מה זה וכי ידיו של משה נוצחות? אלא כשהוא מרים את ידיו, כולם נושאים עיניהם לשמיים ומבקשים מהקדוש ברוך הוא, ואז נוצחים במלחמה. בלי הקדוש ברוך הוא אי אפשר לנצח. כבוד הרב, אחד הדברים שראיתי שהכי חזר בצבא זה מספיק אנשים דתיים. שמה? מספיק אנשים דתיים, לדעתי, במקרה שמוצבים מסוימים. לא צריכים אותם בכלל, זה רק פוליטיקה בשביל המפלגות החילוניות בלבד. אני רוצה להגיד לרב שאני בתור חייל דתי, בכל הקטע של שבתות, בכל הקטע של היה חסר מניין, היה חסר מישהו שיתפוס את הכשרות, היה חסר מישהו שיתעסק בכל העניינים הלוגיסטיים של הדת, שאפילו לשטוף את הבית כנסת, תאמין, דברים כאלה. דברים שברגע שיש לך נגד גוי שעומד ומבשל, לא לפי ההוראות, לא לפי הפקודות, בקטע של אסור לו לתגן לפי הספרדים, אסור לו לשים אוכל על הגז, אסור לו לשים אוכל בתנור, אסור לו מפה לא עוד החדשה, הוא יכול להיות רק עזר. אם היה כוח יהודי, שבאמת דתי, שבא מבפנים, שאכפת לו מזה ולא עושה את זה לפי פקודות, אני חושב שהיינו יכולים להיות במצב הרבה יותר טוב בצבא. אבל כבר אמרת שיש הרבה מאוד שמה בפנים, אפשר להסתדר עם מה שיש. תהיה בריא, תן לבחור מאחוריך. אז קודם כל, יש לנו את הזכות לראות את הצדיק, ויש לי שתי בקשות, כבוד הרב. בקשה הראשונה זה להבין מדוע עדיפה היד המרחקת על פני היד המקרבת. ראיתי שחלק מהרבנים בוחרים דווקא בגישה להציג את הקירוב רחוקים על ידי כל מיני דברים מפחידים יחסית, ומדוע הצד של לקרב מתוך אהבה לא מוצגת? קודם כל זה לא נכון, רוב האנשים מנסים להציג את היהדות באופן הזה שאתה מדבר, בשביל לרכוש קולות. לא תמיד היהדות אומרת שצריך להגיד את הדברים כך. היה בן אדם אחד שבא אל הרב הסטייפלר, זכר צדיק וברכה, אבא של הרב קנייבסקי, שהיה קדוש עליון, ובא אליו, הביאו לו בחור חילוני, אתאיסט, והוא נכנס אליו, ואמרו לו שאם הוא ישוכנע, הוא מוכן לחזור בתשובה. אז הסטייפלר הקדוש ישב 3/4 שעה ואמר לו דברים כאלה וכאלה וכאלה וכאלה. בסוף הלך,
הוא שאל את זה שהביא אותו לאחר זמן, תגיד לי מה היה בסופו של דבר. הוא אמר לו, הוא לא השתכנע. אז הוא ביקש ממנו לקרוא לו עוד פעם. הוא קרא לו עוד פעם. והוא צעק עליו צעקות, מי שידע מי זה הסטייפלר כשהוא היה צועק, צעק עליו צעקות והפחיד אותו פחד מוות, מה יהיה לו? מה הוא הלך? זה גם לא החזיר אותו בתשובה. אז הוא שאל את הסטייפלר, זכר צדיק ברכה, כבוד הרב, למה פעם ראשונה דיברת אליו רכות, ודיברת אליו בדברי פיוס, ואמרת לו כך וכך, ופעם שנייה צעקת עליו? הוא אומר לו, פעם ראשונה חשבתי שזה יעזור, ראיתי זה לא עוזר, הבנתי שאני אגיע לשמיים, התבעו אותי, למה לא אמרת לו את האמת? למה לא אמרת לו את הכל? שיש שכר ויש עונש. אז לכן קראתי לו, שלא יתבעו אותי בשמיים, ואמרתי לו, כי ההזדמנות היא חד פעמית. אתה יושב מול קהל, אתה יכול לספר להם בדיחות, אתה יכול לעשות סטנדאפ, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, והם יריעו לך, ואתה תלך הביתה. והקדוש ברוך הוא בסוף ישאל אותך, ולמה לא אמרת להם מה שאני אומר ומבקש? מה תגיד לו? הם לא אוהבים את זה. תשמע מני, הם לא אוהבים את זה. אני ביקשתי ממך שתהיה קבלן קולות. אני ביקשתי שאם אתה אומר, קרא בגרון, אל תחסוך ואגד לעמי פשעם. אז אפשר לעשות את זה ברכות, גם כן, אפשר לעשות זה יותר, תלוי. איך אומר רבנו בחיה בשער אהבה? פעם ברכה, פעם במכה, פעם ברכה, פעם בקשה. תלוי לפי הזמן והקהל והמומנטום, מה שנקרא. אז צריך לדעת איך לעשות את זה באחריות כלפי השם. כשתעמוד מול השם, הוא ישאל אותך, למה פה נהגת כך ולא כך? ועכשיו, מה נעשה עם האדם הזה שהלך ולא ידע את האמת? נתתי לך, זימנתי אותו, הוא בא, שמע אותך הכל, ואתה עשית את שלך כאילו, והלכת, קיבלת מחיאות כפיים, והלכת הביתה. ומה עם מה שאני מבקש שתקרבו את הבנים שלי ותגידו להם כמה אני דואג להם ואכפת לי ורוצה להטיב להם ורוצה לעזור להם ולא רוצה להעניש אותם ורוצה ורוצה ורוצה, למה אתה לא אומר להם? הבנת? הבקשה השנייה הוא כתוב שצדיק עוזר והשם מקיים, אם הרב יכול לברך אותנו, אנחנו לפני תקופת מבחנים, שהרב יברך אותנו להצלחה. אני אברך אתכם בשני מבחנים, שתזכו לעמוד במבחן האמת ושתזכו לעמוד במבחן אצל הקדוש ברוך הוא. ואם תצליחו בשני המבחנים האלה, אתם מסתם תצליחו בכל המבחנים. אמן. אני מודה לקהל, השם יברך אתכם בכל מילדי מיטב, בריאות, הצלחה, נחת, ישועה, זיווגים אגונים, סיעתה דשמיה, בריאות איתנה וכל טובה וברכה.